תודה רבה על הדברים האלה. תודה. מדי פעם אנחנו מכירים לכם את האנשים הירוקים האלה שדואגים לטבע שלנו ולסביבה, והיום אנחנו רוצים להכיר לכם את נדב בן דוב ממשתלת רמת רחל. הנה, בואו נראה קטע. כן, אז אם יצא לכם ככה להגיע בשנים האחרונות לקיבוץ רמת רחל וראיתם קצת את הצמחייה ואת הנוי ואת כל מה שקורה מסביב, זה הכל בן אדם אחד במשתלה שמגדל בעצם את עצמו, את כל הצמחים שנמצאים כאן בקיבוץ. נדב בן טוב, שלום. נעים מאוד. טוב, אני מבין שהעבודה שלך היא מאוד ייחודית במה שאתה עושה. אתה הולך ואוסף עלים מכל מיני מקומות כאן בקיבוץ, ודרך זה אתה מגדל? תספר לי קצת. נכון, תראה, הרעיון נולד מזה שבאמת יש לנו הרבה מאוד צורך בשתילים לגינות בקיבוץ, גני אירועים שאנחנו מקימים, כל מיני דברים, והוצאנו המון כסף על זה לאורך שנים. וחשבתי שזה יהיה רווח קהילתי גדול אם אנחנו בעצם גדל את השתילים לבד, וכן משלמים לי עליהם, אבל זה נשאר אצלנו. כן. משלמים לעצמנו. כסף נשאר בבית, כמו שאנחנו כן. אוהבים, שזה הכי נכון, חשוב. נכון. איך מתבצעת העבודה בפועל? אתה עכשיו, נגיד, יוצא לסיור ברחבי הקיבוץ, אוסף כל מיני עלים או שתילים שמעניינים אותך ומביא אותם כאן למשתלה? נכון. אני הולך, מסתובב ורואה צמחים מוצלחים בער. בעיקר, כל מה שגידלתי פה עד היום זה דברים מקומיים שהיו בקיבוץ, בגינות של חברים, שזה גוד יתרון פה, שאני יכול להיכנס לגינות של כל אחד, לגינה של כל אחד, לקחת מה שאני רוצה, גם בלי אישור. וזהו, ואז נולדים פה כל מיני ננה שבי, שזה בעצם גנבתי משבי מהגינה. בגדול. ננה של שבי, לפחות יש לו קרדיט על זה. הבנתי שהסיפור של הקהילתיות פה מאוד מאוד יפה, כי אתה גם מפעיל את התושבים עצמם, וגם את הילדים כאן בקיבוץ. כולם הפכו להיות חלק מהפרויקט הזה. כן, זה נכון. אם זה באביב שאנחנו אוספים כל מיני חרקים מועילים, נקרא לזה, שטורפים את המזיקים האחרים, אז הם עוזרים לי לאסוף את החרקים האלה. אם זה בא בידי ביטוי... אז לילד אפילו להכין איזה עציץ קטן, איזה שתיל קטן, גדול לו בבית, זה עולם שלם. אז הבאתי כמה קבוצות, הבאנו כמה קבוצות של חבר'ה מהדרום, שקצת רצו לנוח מהבלגן, ובאמת מאוד נהנו וגם מאוד עזרו לי, זה לא, זה תרומה... מרומם אחד את השני. בדיוק, תרומה לשתי הכיוונים. כן, דיברת קצת על החרקים, באמת מדובר בסיפור של הדברה אורגנית, שאנחנו לא מכירים את ההדברה הרגילה שמסתובבת ככה בחקלאות ברחבי הארץ פה. אתה מביא חרקים שאוכלים אחד את השני, נכון? משהו כזה? נכון. בעיקר אני עובד בתקופת האביב, אמצע מרץ, אני מתחיל לאסוף מושיות עם הילדים, בלי הילדים, עם כל מיני קבוצות, אוספים את החיפושית, משחררים אותה בתוך החמורת רשת הזאת, והם בעצם עושים את שלהם כבר, הם עוברים על הכלים, מטילים ביצים, השחלים שלהם אוכלים כל יום את המשקל גוף שלהם, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, כל יום, את המשקל גוף שלהם, שבסוף הם גם הופכים לחיפושיות ומתחילים להתרבות, וממש, אם הייתם באים אז, מאוד יפה, זה פשוט מפוצץ אלפים. מה אנחנו רואים כאן? איזה שתילים כרגע יש לנו במשתלה? מה הדבר שהכי נפוץ אצלך? הכי נפוץ ברצון שלי זה הסוקולנטים. אוקיי. אוקיי, זו האהבה הגדולה שלי. במציאות אני גם צריך להביא כל מיני שתיל צמחי נוי. שמתאימים להר, ואני מגדל אותם, באמת, השנה אפשר להגיד שקניתי, לא קניתי שתילים במשתלות. מדהים, הנה, דיברת באמת על התהליך, אז אנחנו הולכים לראות פה את כל השתילים הקטנים האלה, שזה בעצם, ההתחלה שלו הייתה עלה? אלה לא. אוקיי. אלה היו, זה כבר חלק מהצמח שאני חותך, אם אני יוציא אותו רגע, רואים, הוא מפתח שורש, ואם אני אפרק אותו רגע, זה היה פשוט ענף. שקטמתי ושמתי באדמה. מאוד פשוט, אפשר לעשות בבית בשמחה, לא יותר מדי, שישאר לנו פרנסה, אבל בכל זאת. כמה זמן לוקח עד שאנחנו רואים את הצמח בצורה המוגמרת שלו? חצי שנה, שמונה חודשים עד שהוא למחירה. יפה. יש לכם הרבה סבלנות כאן בקיבוץ רמת רחל. כן, כן. אנחנו פה 90 שנה ואנחנו רוצים להישאר. בשביל להישאר. נדב, אני מודה לך מאוד מאוד, וכמובן מי שרוצה לבוא ולראות קצת, להתרשם מהצמחייה הזאת מוזמן לקיבוץ רמת רחל, וגם ללמוד איך באמת אפשר לעשות את זה בבית. אמרת שבאמת כל אחד יכול לעשות את זה עם קצת סבלנות וטיפה ידע. לגמרי. מאוד פשוט היום. יש את דוקטור גוגל, דוקטור יוטיוב. אפשר הכל. הכל משם, אני לא התייעצתי יותר מדי.